להתקדם. זה אחד מסממני המתווה החדש של הילולת רבי שמעון בר יוחאי במירון. חברים, בוא מי שפה לא להתקדם, שלא מסף של לחץ, נא להתקדם. אף אחד לא מורשה להתעכב ולו לשנייה בתוך מתחם הקבר. זה לא בסדר מה שהמשטרה עשו פה. מה זאת אומרת? לא יודע, בציון אתה לא יכול לעמוד אפילו דקה. אתה נכנס, אתה לא יכול להתפלל אפילו פרק תהילים בקושי אתה מספיק וצריך מישר להתקדם הלאה. זה לא בשביל זה באתי מבני ברק. מילת המפתח היא הזרמת קהל. המארגנים עשו הכל כדי למנוע מראות כמו זה שהוביל לאסון, שגבה את חייהם של 45 בני אדם בשנה שעברה. פה, מאחורי הקיר הזה, מסדרון המוות. המקום שבו 45 איש נספו בשנה שעברה. אין כאן שום דבר שמציין את זה כרגע, אבל אין ספק שהרוח של האסון הכבד הזה שורה פה מעל כל האירוע הזה בשנה הזאת. מכל עבר זועק זיכרון לאסון. לאור המלצות ועדת החקירה שטרם סיימה את עבודתה, הוחלט שהשנה הכניסה תותר אך ורק בכרטיסים שנקנו מראש, במשך השהייה בהר יוגבל ל4 שעות בלבד. במקום 24 הדלקות תהיה אחת בלבד. מחירה או חלוקת מזון אסורות על ההר. כך למעשה, לאיש אין סיבה להישאר מעבר לזמן המוקצב, 4 שעות. אני אומר שאין פה התחשבות בציבור. הם לא יכול להיות שסוגרים פה את כל העסק, זה לא יכול להיות. באת לפה בדרך כלל בעבר גם? כל שנה. ואיך זה נראה השנה? אם זה ילך טוב, שימשיך ככה כל שנה. אחד הדברים המדהימים כאן השנה זה השקט. בדרך כלל ברחוב הזה שעולה אל הציון בשעה הזאת, כבר היו אלפי אנשים ורעש פשוט מחריש אוזניים של מוזיקה, שירה וריקודים. עכשיו שום דבר שמזכיר את זה. אין ספק, ההילולה נראית אחרת. משעות הבוקר המוקדמות נצפו עומסים כבדים בכביש 90 לפני חניון המכוניות הפרטיות באליפלט. 17,500 כרטיסים הוצאו למחירה. הציבור רכש 110,000 בלבד. הסיבה היא ככל הנראה שחלק נכבד מהכרטיסים הוצאו לשעות פחות נוחות, כמו יום חמישי בלילה או שישי לפנות בוקר. כשאני חושב שאני יכול להיכנס, אבל יש הרבה שלא משתתפים, זה מאוד כואב לי, וכמובן שזה גם מאוד כואב לרבי שמעון שלא כולם זוכים. התנהלות שלהם על הפנים. הנה, אני פה 20 דקות עם שתי אישורים, אין אפשרות להיכנס. זה רבי שמעון, זה ההתנהלות של מדינת ישראל, בושה. 8,000 שוטרים, כמעט פי שניים מבעבר, ו-2,700 סדרנים, מנסים לשמור על הסדר. בעזרתם התייצבו גם חיילי פיקוד העורף, שתרגלו בצהריים פינוי נפגעים מזירת אסון. בשבילנו זה חוויה מתקנת לבוא עכשיו השנה, ככה אחרי כל השבשה לנו שנה שעברה, ויעבור בשלום, בלי פצועים ובלי, ושכולם יחזרו בשלום בעזרת השם, זה הכי חשוב. בגלל שלא יבואו כל כך הרבה אנשים, זה יהיה הרבה יותר בטוח. כך זה נראה. כמו אתמול, גם היום אחר הצהריים, נעצרו כמה קטינים שעשו את דרכם למירון. בתוך תיקי התפילה שלהם נמצאו קאטרים, סכינים יפנים וספרי צבע שנועדו על פי החשד לחבל בתשתיות החשמל, התקשורת והכריזה ובמסכים שהוקמו לטובת ההילולה במירון. אתה אפילו לא יודע מה זה. מחר בערב תתקיים כאן אזכרה לעילוי נשמותיהם של 45 הנספים. פצע פתוח ששינה מסורת בת שנים ארוכות.